ראש חודש אדר שמח, משנכנס אדר מרבים בשמחה, ראש חודש לא לשכוח יעלה ויבוא. רציתי לשאול, שבת שלום, רציתי לשאול כתוב, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. הרי אנחנו יודעים שאנחנו באים עכשיו ממתן תורה של שבוע בפרשת יתרו. והדבר הראשון, המצווה, המשפטים שנותנים, זה על כי תקנה עבד עברי. מי זה עבד עברי? מישהו נמכר בגנבתו. גנבה. דבר ראשון מדובר על בן אדם הכי למטה, שגונב, עד כדי כך שצריך למכור את עצמו כדי להחזיר. ודבר שני, זה מגיע ישר מהמצווה הראשונה, לא לגנוב. למה התורה מתחילה עם הדבר הזה? אז בפשוטו של עניינים, דווקא מדברים על גופו של יהודי שהגיע למצב הכי נמוך. להתחיל איתו דווקא להגיד שיש חשיבות ויש לו תקנה, הגוף של יהודי זה חשוב, ובעזרת השם גם לא יש לו תקנה והכל יהיה בסדר. ומה הסיבה שדווקא אחרי מתן תורה מדברים על המקרה הזה, שגונב? ומה זה גניבה? גניבה זה מישהו שמסתתר בשקט גונב. לא רואים אותו, כאילו. אנחנו מגיעים עכשיו ממתן תורה של שבוע שעבר, ראו אלוקות בגלוי. ועכשיו, אחרי מתן תורה, לא רואים אלוקות בגלוי. חושך, מסתתר, אפשר להגיד, אפשר להיחשל. כשלא רואים, אף אחד לא שומע, יש מקום ומצב לטעות וליפול. אז זה אומרים שגם לא יש תקנה. זה העניין, זה בפשטות. בעומק יותר, לפי חסידות, הגיע אתמול, ראיתי שיחה שתרגמו אותה בלשון הקודש מתשל"ד. אומר, כל הפסוק הזה מדובר על הנשמה, על משה רבינו ועל הנשמה. והילו המשפטים אשר תשים לפניהם. לפניהם, מה הכוונה? ללמד אותם. תלמדם. תשים, תלמדם. למה תשים? מה זה לשים? לפניהם, בלשון רבים. ומה בהמשך כתוב? כי תקנה עבד עברי. שיקנו. הרי התחלת לפניהם, לשון רבים. אלא הכוונה היא שמשה רבינו שבכל דור ודור ייקח את מה שהיה במתן תורה, פנימיות התורה, חוכמה סתמאה. פנימיות התורה להכניס למי? לפניהם, בפנימיותם של עם ישראל. הוא ימשיך את הפנימיות, הגובה העצום שקיבלנו במתן תורה, בפנימיות לעם ישראל במשך כל הדורות כולות. איך? על ידי שהנשיא ועל ידי זה שכי תקנה עבד עברי, מעוררים את השורש הנשמה, עבד עברי, מלמעלה, השורש שלה אף פעם לא מתבטלת, אף פעם לא מתלכלכת, כמו שכבר סיפרנו על זה כמה פעמים. כי תקנה עבד עברי בשביל מה? 6 שנים תעבוד. הכוח של שורש הנשמה שמתגלית פה, כמו שפעם סיפרנו לכם פעם, מדוע הרבי תמיד מסתכל על העיניים ושנים לא ידעתי למה. ואז התברר לי בלוקוטי דיבורים של אדמו"ר הריי"צ, הוא מסביר שצדיק, במיוחד נשיא הדור, ששורש הנשמה של כולנו, מסתכל בעיניים ומעורר את הנפש האלוקית. לא אומר אל תעשה את זה ואל תעשה את זה, מעורר את הנפש האלוקית, השורש הנשמה. בשביל מה? בשביל 6 שנים תעבוד, שיצליח את עבודת השליחות שהנשמה ירדה לעולם, שתצליח בעבודה שלה. ובשביעית תצא לחופשי, זה ימות המשיח כבר. אז מה? על ידי זה שלוקחים את פנימיות התורה ומכניסים בפנימיות עם ישראל, על ידי גילוי שורש הנשמה שבעם ישראל, מצליחים בהצלחה בעבודת הבירורים בעולם הזה. השיינו באמת חודש שמח, שנוכל בעבודה, נוכל בשליחות, בשמחה. שבת שלום.